שלום לכם ושבוע טוב, שלום לך יסמין לסרי, מה שלומך? שלום גילה, בסדר, מה שלומך? איזה קליפ מהמם עכשיו ראינו. חבל הזמן. קודם כל, תגידי לי, את מי את מייצגת? אז אני מייצגת את האגודה הקנדית של בית החולים שערי צדק בירושלים. יש לנו פה אגודה יחסית גדולה, ואנחנו למעשה מגייסים כספים ושולחים אותם לבית החולים. בוא נספר קצת לקהל, מה בדיוק הלך ביום ראשון, באוקטובר 25, שהיה העצרת לתמיכת ישראל. היה, חבל על הזמן, נתחיל מזה, באו קהילה שלמה, ישראלים יהודים ביחד, להראות תמיכה בארץ שלנו. המצב, כמו שאת יודעת, כמו שכולם יודעים, לא טוב. לצערי הרב. והיה צריך להראות תמיכה, היה צריך להראות שיש לנו קול, וגם אנחנו פה ברחבי העולם, מתאחדים, כולם באים ביחד ותומכים בארץ שלנו. אז לאלו שלא יודעים, בואו נספר לכם איך החלום הזה בעצם התחיל. אז אני אתחיל ואת תמשיכי. טובה. ככה עשינו כל הדרך. נכון. עבדנו ביחד. נכון. אז אני פשוט מאוד ראיתי שמאוד הפריע לי שאני רואה ביוטיוב, אני רואה בכל מיני מקומות, אני רואה שכל עיר, לא כל, כמעט כל עיר בעולם, מראה תמיכה לישראל. נכון. אני רואה את זה ואני אומרת, מה אנחנו פה בקנדה הישראלים או הקנדים עושים? כלום. בדיוק. פשוט מאוד, לא, אנחנו לא עושים כלום, וזה מאוד חרה לי. נכון. אמרתי, חייבים לעשות משהו. אז כתבתי מודעה בפייסבוק, שאמרתי, יאללה חבר'ה, בוא נעשה משהו בשביל המולדת שלנו. ואני רוצה להגיד לכם שהיו הרבה חבר'ה שאמרו, מתי, אני בא, אני רוצה, אבל אף אחד לא הרים את הכפפה כמו יסמין. אז עכשיו אני אעביר את זה ליסמין. יסמין, אז... קודם כל, כל הכבוד לך, שבאמת הרמת את הכפפה, לקחת את המושכות, והמשכנו את הדרך. אז בואי תספרי עכשיו, מה את עשית פה? אז אני בדיוק כמוך ובדיוק כמו כולם, תמיד רואה בפייסבוק את המודעות, וגם במסגרת העבודה שלי בשערי צדק, תמיד שולחים לי דיווחים. היה עוד קירה, והיה עוד פיגוע, ושערי צדק מטפלים בכל החולים, שזה באמת נפלא, הרי הם באמצע, בתוך העיר, והם רואים את כל זה. וזה פשוט, זה חרה לי, שאנחנו שכאן, אנחנו במין בועה כזאת. אנחנו לא יודעים מה זה לפחד לצאת מהבית, לקנות סופר בחלב, איזה סופר משהו. עוד לא. לא עוד מפחדים. לא חבר'ה. אין לנו פחד כמו שיש להם בארץ, שאולי יתקע להם סכין בגב. ואין לנו מודעות בגלל שאנחנו חיים פה בבועה. אז באמת שראיתי את המודעה שלך, וראיתי את כל ההפגנות, ואיזה יופי זה שכולם באים ביחד. אז אמרתי, למה שלא נעשה משהו אנחנו בטורנטו? זה קהילה ענקית. יש לנו אלפי אנשים שגרים פה, ישראלים ויהודים, שבאמת עם אהבה לארץ, אבל אף אחד לא רואה את זה חוץ מאיתנו. ראיתי את ההודעה של גילה. אני חושבת שכולם, אני אפריע לך, אני חושבת כן. שהם רואים את זה, רק משום מה אף אחד לא, אני חושבת שכולם רואים וכולם רוצים, אבל משום מה זה, הם לא קמים ועושים. זה גם הפחד. Yeah. זה גם הפחד, וגם לא הרבה יודעים לעשות את זה. אז עכשיו, בעבר שלי, מה שאני עושה זה באמת אירועים ותכנונים ודברים, כל מיני פרמיט שצריך להשיג. אז ראיתי את ההודעה שלך, אמרתי, יאללה, אף אחד לא עושה. Yeah. אף אחד לא מרים באמת הכפפה ועושה את מה שצריך. אז אמרתי, יודעת מה? בואי נעשה משהו. כל הכבוד. אז ישר פניתי בהתחלה בתור למשטרה, לוודאות שבאמת אפשר, לראות על מיקום. אמרנו, בואי נעשה משהו בדאונטאון מרכזי, שיהיה לנו באמת עיניים מכל העיר, שיבואו ויראו מה אנחנו עושים. ברגע שכל זה, קבענו תאריך, קבענו שעה, אמרתי, גילה, עובדה, יאללה, עובדה. להזמין אנשים. יצרתי אירוע בפייסבוק, בואו לתמוך בישראל, כן. יאללה, תבואו. ומשם זה התפשט בצורה
שלא נראה לי שאני ואת האמנו שזה יהיה. נכון. זה התחיל מ-50 מוזמנים שאני הזמנתי באופן פרטי, וברגע ששלחתי את זה לך ולכולם, פתאום תוך שעה 1,000 מוזמנים. עברה עוד שעה 2,000 מוזמנים, ואנשים מאשרים, ואנשים ממש נהנו לקריאה שלנו. מה אפשר להביא? איך אפשר לעזור? שזה היה נפלא. הם פשוט היו צריכים קצת דחיפה קטנה מאיתנו, וברגע שזה קרה, הענות, וכמו שראיתם בקליפ. שזה בסדר, אין לי בעיה, כן. זה מצוין, והענות הייתה מדהימה. אני רוצה להגיד לכם גם שאין בן אדם, ואני אמרתי את זה, אין בן אדם שפנינו אליו, שלא אמר איך אנחנו יכולים לעזור, נכון. מה אני יכול לעזור, מה אני יכולה לעזור. נכון. ואני רוצה להגיד לכם שאני פניתי אישית ל-Jewish Defense League, ל-JDL. שהם היו מעולים. חייבים סקיורטי. אני הפחד נכון. שלי שבאמת חס וחלילה יהיה איזה... מישהו שירצה להרוס לנו את הבעלי. ותראי, גם אנשים פחדו, אני גם קיבלתי הודעות במשך כל השבוע, מה יהיה, ואם יהיה משהו, וכדאי להביא ילדים או לא כדאי להביא ילדים. אז אמרתי, כל אחד זה הרגשה אישית. אנחנו לא, המטרה של ההפגנה זה לא נגד טרור ונגד הפלסטינאים. ממש לא. אנחנו במטרה חיובית. אנחנו באים לתמוך בישראל. אמרנו לכולם, לא פוליטי. בדיוק. ולא אלימות, רק לטובת ישראל. וכל הרוח של ההפגנה הייתה באמת שמחה. נכון. והיה שירים ודגלים, ואנשים באמת באו חבל על הזמן, ועשו שמח. נכון. ולהראות לכם שאנחנו ישראלים, ואנחנו פה, ואנחנו נשארים, ואנחנו שמח, ואנחנו לא בוכים נכון. ולא עצובים מהמצב, אנחנו תומכים בארץ שלנו. יש לנו רק ארץ אחת. וזה הכל. יש לנו ארץ אחת, ואנחנו חייבים לתמוך בה. נכון. ואני רוצה להמשיך להגיד שבאמת היו ישראלים, ורק, לא רק ישראלים. ולא רק יהודים. ולא רק יהודים. היה לנו, אני רוצה להגיד לכם, אפילו נציג של הקורדים. נכון, שבא. וגם של מקסיקו. ומקסיקו. הייתה מישהי מקסיקנית שכתבה גם... בפייסבוק ושלחה הודעה, אני לא יהודיה, אבל אני תומכת בישראל וכואב לי מהמצב, and I'm standing with Israel. והיה גם יפנית. וגם יפנית, כן. היו הרבה. כן. היו הרבה, שזה ממש יפה וזה מרגש וזה מקסים לראות שהעולם mm-hmm. כן רואה, והם כן שמים לב שמה שקורה לנו, זה לא בסדר וזה לא פייר, ואנחנו צריכים להשמיע את הקול שלנו. אבל אני, זה מה שאני אמרתי, אסור לנו, אני יודעת שהיו כאלו שאמרו, כאילו, מה זה יעזור, לכו תתמכו, מה זה יעזור שנשים נכון. ונתגלים ונרקוד וזה. אז הכל אלו שלא חושבים שהיה צריך לעשות דבר כזה, אני חושבת שכן צריך לעשות, אני חושבת שצריך לעשות עוד דברים כאלו, כי אנחנו לא יכולים לשבת בשקט. נכון. נכון מאוד. פשוט מאוד. אתם לא מבינים שהם, ואני לא אגיד מי הם, הם בהמוניהם, באלפים צועדים בתמיכה. לדקירות, לרציחות שלנו, זה מה שהם עושים. נכון. והם מקבלים, ורואים את זה. מה אני אגיד לך, מה הם מקבלים? הם מקבלים, המדיה מסתכל עליהם, הטלוויזיות, כולם רואים וכולם באים. אני זוכרת שהיה, שנה שעברה, היה איזה הפגנה, הביאו אותם באוטובוסים. אוטובוסים. אז חבר'ה, אנחנו לא יכולים לפחד, להישאר בבית ולא לעשות שום דבר. אנחנו חייבים להראות תמיכה בארץ ישראל, אנחנו חייבים להיות מאוחדים. חייבים. נכון, נכון, בדיוק, 100%. 100%. בעולם, כמו שאמרתי מקודם, לא רואים אותנו. הם לא יודעים שגם לנו יש קול. אז משהו כזה כמו שעשינו, היו לנו כמה מאות אנשים שזה היה מאוד יפה, והכל היה כחול לבן. יסמין היה מעל 500 איש, את יודעת? זה לא ידעתי, אבל את יודעת מה? הגיוני. הגיוני. זה היה כל כך הרבה אנשים, ולא היה הרבה נגטיביות. היו בסדר, יודעת מה זה טבעי, שיבואו כמה פלסטינאים, יגידו כמה מילים. ממש, היו בודדים. אבל מי יכול עלינו? עם כל השירים וכל השמחה, חבל על הזמן. זה ממש לא, אני בכלל לא ראיתי אותם. נכון, כי זה היה לנו קול, ושמעו אותנו, והסתכלו עלינו. וגם היו עוברים ושבים ששאלו, למה הפגנה למען ישראל? מה קורה שם? אנשים לא יודעים. אז עכשיו הם יודעים. אפילו אם זה רק כמה בודדים, אבל לפחות שידעו שמה שנעשה לנו בארץ זה עוול. כשאנשים הולכים ודוקרים אחד את השני בלי סיבה, זה פשוט מאוד עוול. וצריך שידעו, צריך שיהיה לנו קול, צריך שישמעו אותנו. והנה, אז זו התחלה טובה. וזה ממשיך. הדקירות לא נפסקו, הדברים לא מפסיקים, וזה ממשיך. וזה הולך ונהיה יותר גרוע. כמו שאמרתי, אנחנו מקבלים דיווחים משערי צדק. יש להם תמיכה. בוודאי שיש להם תמיכה. יש להם תמיכה מכל העם המוסלמי. נכון. תומכים בהם ונותנים להם כסף. אז חבר'ה, אנחנו צריכים לעשות יותר. ואם אתם חושבים, יש לכם, you know, יש לכם איזשהו הצעה לדברים אחרים. בבקשה, בוא נעשה. ובואו אלינו. בוא נעשה. ובואו אלינו, ובואו נעשה. ודעת מה, אני כבר קיבלתי עוד פניות, בואו נעשה עוד פעם, ובואו נעשה במקומות אחרים, ובמייל לאפמן, ולא חסר, ובואו נעשה. אני אומרת, בבקשה, בואו נתאחד כולם ביחד, מצידי כל שבוע נעשה הפגנה. היא באה לך. חייבים לתמוע, אין לי כוח, אבל נעשה. התעייפת. יסמין, למה זה כל כך חשוב לעמותה להיות מעורבים בזה? עמותה של השערי צדק הקנדי, מן הסתם.
אז זהו, אנחנו בתור עמותה, אנחנו מקבלים את כל הדיווחים של שערי צדק. כמו שאמרתי, תמיד בארץ הכל נשאר שם והכל סגור. אבל אנו שולחים את כל הדיווחים של מה שקורה. וכל יום, זה כמה פעמים ביום, שאנחנו מקבלים דיווחים על נפצעים שמגיעים, על פציעות דקירה, על פציעות דריסה, כל מיני דברים כאלה, שזה מטורף לגמרי, והעולם לא יודע. אז אנחנו, יש לנו פה איזושהי מטרה בעצם, שזה מכל האומות שהן לא בארץ, מטרה של לצאת למסע הסברה, להראות מה שקורה, להראות את העובדה שבית החולים שערי צדק, שבאמת נמצא במרכז ירושלים, yeah. מקבל את כל הקריאות האלה, וההיענות שלהם היא כל כך מאורה, הם כל כך מיומנים, ויודעים איך לעבוד בשטח, וממש רואים את זה מהרגע שמגיעה קריאה שקרה פיגוע, ועד הרגע שהחולה נכנס כבר הם מוכנים, עם בחדר ניתוחים מוכן ומנות דם והכל, בשביל פשוט לסייע ליהודים שפשוט, וגם לערבים, לכל מי שנפצע בטרור. אז זה פשוט מדהים שלצערנו שהנסיבות שהביאו לזה שהם כל כך מיומנים הן לא טובות, אבל באמת yeah. הם שם והם תומכים והם עוזרים, והצוות עובד מסביב לשעון כדי לוודא באמת שכולם מחלימים כמו שצריך מהפציעות. זו מציאות איומה, אבל הם עושים את מה שצריך, והעולם צריך לדעת שבאמת בתי חולים בארץ, במיוחד שערי צדק שהם בלב העיר, שהם עושים את מה שצריך לעשות. והם מטפלים, והם דואגים, וזה מלא. אז אני רוצה לספר לך סיפור ש... אני אומרת, אין אחד בישראל שזה לא פוגע בו, וגם לנו פה. נכון. אני גם שייכת לאגודה פה של משפחה אחת. כן. ובקיץ היו אצלי, כל קיץ אני מאמצת ילדים שבאים לנו, והיו אצלי הקיץ שעבר, ארבעה ילדים, שתי מדריכים ושתי חניכים, ואחד מהמדריכים שלנו, שבוע שעבר, בירושלים, דרס אותו האוטו, ודרס אותו, כלומר הוא ברוך השם הוא חי והוא בסדר, והנהג יצא מהאוטו ובא לדקור אותו, והוא דקר אותו קצת, אני אומרת קצת, ומזל שהיו שם חיילים והחייל ירה בו. ונטרלו אותו. נטרלו אותו, כן. ירו בו, אין מה להחביא את זה. ואני רוצה להגיד לך שהוא באמת לקחו אותו לבית חולים שלכם, וברוך השם הוא יקום על הרגליים. אבל אני אומרת, זה נוגע, זה מגיע לכולנו. ברור. אני חושבת שיש משפחה אחת שזה לא פגע בה באיזשהו מקום. נכון, נכון. וזה ממשיך. וזה בעצם המטרה שלנו, לעשות הסברה, ובאמת לעזור לגייס כספים ולתרום לבית חולים, כי באמת הם צריכים את זה. כל דבר עוזר. כמובן שהמדינה תומכת כמה שאפשר, אבל הם נעזרים מאוד מאוד בתרומות שבאים מבחוץ. יש את המטה שלנו, בקנדה, יש בארצות הברית, באירופה, בכל מקום פשוט מקיימים ביחד עמותות ושולחים בשביל לעזור, כי הם צריכים את העזרה הזאת. אני וזה... מסכימה איתה. כן. תמשיכי לעשות עבודה מקסימה. תודה, גם את. אנחנו ביחד עוד נארגן, עוד הפגנות. חבר'ה, אם אתם באמת, אני מדברת מכל הלב, אם אתם, אני חושבת שאנחנו צריכים להמשיך ולהראות תמיכה, נכון. לא רק בישראל, אלא בקהילה שלנו פה. אנחנו יכולים, תארו לכם מה אנחנו יכולים לעשות אם אנחנו מאוחדים. זה קהילה ענקית. לא יכולים עלינו, אין ענקית. עלינו. נכון. אבל רק מאוחדים. נכון. ולכל אלו שפנו אלינו ורוצים לעשות משהו, בכיף ובשמחה אנחנו נמשיך לעשות. מאחות. ובכל אלו שחשבו שזה סתם ולא צריך, אני אומרת לכם, כן צריך, תבואו, תושיטו יד ובואו נמשיך ביחד ונפסיק את זה. נפסיק, כי אני אומרת, תפסיקו עם לשבת בשקט ולא לעשות שום דבר. אנחנו חייבים לצאת ולא לפחד. אין ממה לא לפחד. לא לפחד, כי נכון. הם בונים על זה שאנחנו נפחד. נכון. אבל את יודעת מה, אם אנחנו נראה להם קצת שאנחנו גיבורים. ונשמיע קול, נראה להם נוכחות. אז הם יברחו והם יפחדו, אל תפחדו. עם ישראל חי, עם ישראל חי. תודה לך יסמין. תודה גילה, היה כיף. עלייך. תודה רבה. אני אגיד לכם באמת, שבוע טוב, שיהיה לכם באמת שבוע נחת ושבוע שקט, ואנחנו נתראה בשבוע הבא. So let me hear you say that I'm a criminal of war. Come on little punk, that's what you came here for. Take a photo, you can stage it if it's necessary. Should I make an expression that is really scary? Bigger than you, we're here and disappeared. Not to mention smarter, but that's no big deal.
So deceived and naive, whatever you achieve, as much as you lie, you're dust on my sleeve. For 4,000 years, this country's been mine. That's before your great-grandmother wore diapers and wine. Open a book, it's not a big mystery, though I'm sure you failed the test in history. When force is not an option, you refer to scam. But frankly, you buck, I don't give a damn of your ignorant opinion or what you think about me. I'm an Israeli soldier, proud to be. אני חי מיום ליום, לא הולך לשום מקום. יום עובר ועוד יום בא, ושום דבר לא השתנה. השעון לא נעצר, עוד מעט יבוא מחר. רק המנגינה חוזרת, אין לי ארץ אחרת. Let me tell you what I condemn, the 10 plagues. I think Moses should be brought to the Hague. Let my people go, declaration full of vanity. Boils and hail, now that's a crime against humanity. The name of this place, Judea, rings a bell. Shut down your camera and operate yourselves. 2 plus 2, I know it's hard for you to beat. So exaggerate, manipulate, I don't give a. Shift now back to Samaria, which you call the PA. The place of King David, all the prophets. And hey, Jesus was here, but I hate to break it to you, I heard an awful rumor, they say he was a Jew. So don't let me interrupt you, do the job for what you hired. With your organizations, you really got me tired. The bottom line is, though it's painful to see, I'm an Israeli soldier, proud to be. אני חי מיום ליום, לא הולך לשום מקום. יום עובר ועוד יום בא, ושום דבר לא השתנה. השעון לא נעצר, עוד מעט יבוא מחר. רק המנגינה חוזרת, אין לי ארץ אחרת. I ain't gonna move this time, no use. I've taken enough of your twists and abuse. Every time you come in different forms in disguise. Purity of race, human rights, all your lies. So ride by inside with me, it's fine. Do your little job, I'll keep doing mine. From the mountains of Galilee, from desert to sea, I'm an Israeli soldier, proud to be. אני חי מיום ליום, לא הולך לשום מקום. יום עובר ועוד יום בא, ושום דבר לא השתנה. השעון לא נעצר, עוד מעט יבוא מחר. רק המנגינה חוזרת, אין לי ארץ אחרת. Welcome to Shaare Zedek. As the Director General of this hospital, I'm proud to tell you a few words about the unique aspects of our hospital. We serve the Jerusalem community in particular, but the Israeli community at large, with almost everything that modern medicine has to offer to the patient. Only in the last few months, we were able to install a PET-CT, CT scanner, to diagnose cancerous diseases. We have the most sophisticated MRI machines and many, many other diagnostic ultra-technological devices. Shaare Zedek is Jerusalem's fastest growing medical center, treating over 750,000 patients per year. What was once a small facility that opened in 1902 is now a 1,000-bed institution, serving Jerusalem's uniquely diverse population. Shaare Zedek is renowned for its many centers of excellence, including the pre-implantation genetics diagnosis clinic, the largest of its kind in Israel. The clinic supports cutting-edge IVF treatment for couples who would otherwise not be able to conceive. The Next Generation building houses the Wilf Children's Hospital and the newly expanded maternity ward, and the 70-bed Huberfeld neonatal intensive care unit, the most sophisticated of its kind in Israel. The idea of creating a new children center in Shaare Zedek is really something that was needed. And the idea was to create a real children hospital, pediatric surgery, and pediatric intensive care unit. With more than 22,000 babies delivered in 2014,
Shaare Zedek has the most active maternity department in the democratic world and brings more Jewish lives into the world than any other institution.